שלום רב, שמי נועם סלפטר, אני פסיכולוג ואני היום מראיין את ידידי דוקטור רוני שרף, שאני אבקש ממנו להגדיר מה הוא עושה. אתה רב פעילויות ורב פעלים, חוקר קוגניציה ויצירתיות, עוסק בליווי רוחני וכולי. אז אם תוכל להגיד כמה מילים על מה שאתה עושה, וגם הרעיון שלנו היום הוא בנושא של משמעות, איפה משמעות נכנסת בפעילויות האלה? אהלן נועם, טוב לראות אותך בפורמט הזה. מה שנקרא חתיכת שאלת התחלה, אני נע בחיים האלה מתוך גיוון, מאמין בלעשות ולממש, ואני קורא לזה לפתוח את המניפה הצבעונית. ובתוך התנועה הזאת יש תקופות שונות שאני מתמקד בדבר אחד, ותקופות אחרות שאני מתמקד בדבר אחר. בשנים האחרונות אני חי מאוד את עולם המשמעות, ובעיקר את הלוגותרפיה, את הריפוי באמצעות משמעות ובאמצעות מציאת משמעות. בעיקר בזה אני מתמקד, זה הגישה של ויקטור פרנקל, שבין השאר כתב את האדם מחפש משמעות, ואת השאיפה למשמעות, ולהגיד כן לחיים, כן לחיים למרות הכל, שזה, אני חושב, משהו שמלווה אותנו היום בתקופה המיוחדת והקשה והמורכבת שבה אנחנו נמצאים. בכל הפעילויות שלי, שהן, אתה יודע, אני מאמן באייקידו ומאמן בשחמט ואיש כתיבה וחוקר נמצא באקטיביזם חברתי וגם ביזמות עסקית, אני משתדל לעצור ולבחון מה המשמעות של מה שאני עושה. מדוע אני נמצא שם, מדוע אני משקיע את הזמן שלי שם, מדוע זה ולא דברים אחרים, עד כמה אני מדויק לעצמי. ויש כל מיני דרכים וכל מיני כלים לעשות את המסע הזה לתוך המשמעות. תודה. אז הזכרת את המצב המורכב שאנחנו נמצאים בו, וכשאני חשבתי על השיחה הזאת, הנטייה הראשונית שלי הייתה, זה רעיון על משמעות, וננסה קצת להתעלם מהמצב הנוכחי, כי אולי מישהו, המצב עכשיו מעסיק את כולנו, אבל אולי מישהו יראה את הרעיון הזה עוד שנה, עוד 5 שנים, והוא יהיה בקונטקסט אחר, אז שזה לא יהיה מעוגן כל כך בכאן ובעכשיו. אבל רציתי לשאול אותך, האם אפשר לדבר בכלל על משמעות תוך התעלמות מהכאן ועכשיו? האם יש משמעות לשיחה על משמעות בהתעלם מהמצב שבו אנחנו נמצאים עכשיו? ברור, אני חושב שיש מונח שנקרא משמעות הרקע, שוויקטור פרנקל, מייסד הלוקותרפיה, טבע. והוא טען שכל רגע מכיל בתוכו משמעות מסוימת. הוא הבחין בין משמעות הרגע למשמעות עליונה, שגם אם אתה לא יודע מה היא ומי היא קיימת והיא נוכחת, ומשמעות הרגע מחוברת לאותה משמעות עליונה, גם אם היא לא ברורה לך עד הסוף. אז אני חושב ששיח על משמעות הוא מעניין והוא פוגש בכל תקופה. לא רק בתקופה מאוד מיוחדת ומאתגרת שבה אנחנו נמצאים היום. והתקופה הזאת היא בהחלט עוררה הרבה אנשים. היא עוררה הרבה אנשים לשאול ולבחון, כי כל מיני תפיסות עולם שהיו לנו קצת התערערו, או אפילו הרבה התערערו בתקופה הזאת. ולא סתם הספרות אפילו של ויקטור פרנקל פתאום חזרו אליה וקראו את האדם מחפש משמעות, וספרים אחרים ונוספים שלו כרגע. אבל לשאלתך ברור, אני חושב שהשיח על משמעות הוא שיח מעניין, בכל יום, בכל שבוע, בכל תקופה, ומוטב שאנשים יחיו מהמקום הזה שהם, ברור להם מה המשמעות שהם גם מחפשים וגם מוצאים בחיים, ולא איזשהו אוטומט שישתלט עליהם לחלוטין. אז אולי כדאי שתגיד בכמה מילים מה זה באמת משמעות ולמה זה חשוב, למה זה באמת חשוב. וכשאתה מדבר על משמעות, האם ההגדרה של משמעות בלוגותרפיה היא שונה מאשר בשפה היומיומית? כן, לוגותרפיה היא שיטה, והיא שיטה טיפולית, והיא כמובן המשמעות הרבה יותר רחבה מהלוגותרפיה שנמצאת שם בפנים. ואם אני אתחיל מהלוגותרפיה, אז הפירוש של המונח זה ריפוי, שזה התרפיה, והלוגוס הולך למקום של משמעות, למרות שיש עוד פירושים למילה לוגוס, ולכן זה טיפול באמצעות משמעות, או טיפול באמצעות מציאת משמעות. וזו שיטה טיפולית, ענפה ומקובלת, שנכתב עליה הרבה ונחקר עליה הרבה, שנקראת גם השיטה הווינאית השלישית, כי פרנקל חי בווינה, גדל בווינה,
הכיר את פרויד בתור תיכוניסט, הוא התכתב איתו, שזאת השיטה הבינאית הראשונה, כל הפיתוח של הפסיכואנליזה. הכיר את אדלר, והיה חלק מהקבוצה שלו תקופה מסוימת בשנות ה-20 שלו, וזאת השיטה הבינאית השלישית. ומשם הוא התקדם ופיתח את השיטה שלו עוד לפני מלחמת העולם השנייה, עוד בשנות ה-30 של המאה הקודמת. ולמעשה, מסע הגיבור האישי שלו הוביל אותו לבחון את ההיבטים של השיטה במצבים הכי קיצוניים. כי הוא נשלח יחד עם משפחתו, אחרי שהגן עליהם זמן מסוים בתפקיד בכיר בבית חולים, אחרי שההגנה הזאת כבר לא תפסה, הוא נשלח עם משפחתו למחנות ריכוז. הוריו נכחדו במלחמה, אשתו הראשונה נכחדה במלחמה, אחיו גם נהרג במחנות, ולמעשה הוא הצליח לשרוד 4 מחנות ריכוז. ולכן הכתיבה שלו היא כל כך מרתקת, כי היא תופסת את המשמעות